אתם איתנו, ערוץ 20 משאל עם, אנחנו עם העם, כבר אמרנו לכם, אנחנו לא הולכים עם סוקרים, לא עם פרשנים ולא עם מטווחים, רוצים ישירות לשמוע את העם. באמת, למה צריך לחפש מטווחים כל הזמן? לדבר על, אם אפשר לדבר עם. אז הנה, אנחנו כאן מדברים עם העם, מה הולכים להצביע בבחירות? אוטוטו בחירות. צריך לדעת מה קורה, שנדע שיהיה מוכנים למה הולכים לראות בעוד כמה ימים. אז בואו נראה מה העם בתל אביב חושב. משאל עם, מתחילים. אנחנו עם תמר. תמר, מה שלומך? ברוך השם, הכל טוב. אנחנו מכירים הרבה שנים, אה? כן, הרבה שנים, ואבא שלי עובד בהידברות, מכירה אותך, ואנחנו מכירים אתכם, יש לך אישה מדהימה. ברוך השם, ברוך השם. חיל. מי ימצא? מצאנו. מה נעשה בבחירות? למה נצביע? שס, רק שס. מדוע? הרב עובדיה יוסף, אנחנו לא... לא, רק דרך שס. כל שנה את שס? כל הזמן אני שס, רק שס. אז זה סגור. סגור, בעזרת השם. אין, שכנעת אותי. רק תורה. רק תורה. רק תורה. זה מה שיציל אותנו. אוקיי, מה שלומך? העניינים. מה קורה? אתה זוכר אותנו בפעם, הקודמת? היא גדלה, היא גדלה, היא גדלה. כן. היית בריאון, אתה היית בריאון. לא, לא, לא. מה שמך? ורדית. ורדית, ושמה? נועה. נועה בוורדית. מה נועה מצביעה בבחירות? נועה, מה אנחנו מצביעות? היא עוד לא החליטה, מה את? אנחנו ממש מתלבטות, אבל אנחנו כן חושבות שבסוף צריך מישהו שיתמוך במדינה הזאת וישתלט עליה, כי היא מאוד מאוד קשה. אנחנו שוקלות להצביע עדיין לממשלה הקיימת. משמע ביבי נתניהו. כן. נועה מסכימה? נועה אומרת שצריך מה שהכי טוב למדינה, לא מה שכל אחד חושב. אנחנו צריכים לחשוב על... לא מה קול, לא מה סטייל, אלא מה שטוב. מה שטוב לכולם, לכל המדינה. אנחנו נשתדל. אתה אומר ביבי. אנחנו כרגע שוקלים. אנחנו רואים בעליך צדיק. מה שלומך צדיק? בסדר. שמך בישראל? טל. טל. טל, נראה לך שאתה יודע כבר מה תוכל להצביע בבחירות? עדיין לא. אני מאוד עצוב שיש עוד פעם בחירות. כבר עברנו את זה. בוא נלך הלאה. תגיד לי רגע. לא עברתי את זה עדיין. מה אתה אומר על... אשתך אומרת ביבי? כנראה. אתה אומר שגם אתה הולך איתה? לא רוצה שיהיה לכם בעיות, שלום בית, שלום בית, שלום בית. לא משנה למי תצביע, בסופו של דבר ביבי היחיד שיכול להרים ממשלה. אז אין ברירה, אתה אומר, anyway זה ביבי. לא עניין של אין ברירה. כואב כאילו על המדינה הזאת, על העם הזה. אנחנו שבורים, מפולגים, כל אחד מושך את העגלה לכיוון שלו. אין באמת מנהיג, אין כיוון, אני מסתכל על האנשים, כואב לי, באמת. אני מרגיש שהם עבודים, ואין מישהו עם שוח. עד כדי כך. ככה זה נראה לי, תסתכל מסביבך. אולי זה רק העיניים שלי, אני לא יודע. יש לך עדים במשקפיים בגלל זה. כן. תראה, או! עכשיו אתה רואה אחרת, אל תגיד. תשמע, אומרים מהחושך אל האור, אז כנראה שאנחנו קרובים לאור. אבל המצב לא טוב. למה אתה אומר את זה? ככה זה מרגיש לי. תן לי סיבות, תסביר. אני מרגיש שהגענו לכמו בבל השנייה, כל אחד אומר משהו והשני לא רוצה להקשיב לו, הוא רק רוצה לשמוע את עצמו. וזה מתבטא הכי... אתה מקבל פה מחמאות. תחת, יחלו, היא אמרה לך. אתה חושב שביבי זה הפתרון לכל הדבר הבלגן הזה? לא חושב שביבי זה הפתרון, אני חושב שאנחנו זה הפתרון. אבל כרגע ביבי זה מנהיג, שיש לו רוב בעם, הוא יכול... אתה יודע, אני לא בן אדם פוליטי. אבל אני אוהב את המדינה הזאת, ואני אוהב את האנשים פה. אני חושב שגם יש לנו איזשהו, זה לא רק סימבול, כאילו כל העניין היהודי. זאת אומרת, אנחנו צריכים למשוך את העולם לאנשהו. יש לנו איזשהו כיוון. אז אם אין ברירה ואין זה, אז כבר ביבי. זאת אומרת, קלו כל הקיצים אז ביבי. אני לא חושב שזה ככה הולך. אני חושב שזה קודם כל צריך לשמור על המקום הזה, למשוך זמן. אחר כך צריך להעיר פה את האנשים, להגיד להם, תשמעו, אנשים, לא סתם כל העולם מסתכל עלינו, רוצים שאנחנו... בינתיים קונים זמן, איך קונים זמן? עם מי קונים זמן? עם מי קונים זמן? לא עושים עוד פעם בחירות. ואם עושים בחירות, אז סוגרים את זה כמה שיותר מהר. ממשיכים את הקיים, ממשיכים את הקיים. כן. טוב, תודה רבה לך. תודה רבה. מה שלומך? מה שלומך, יפיוף? את יפיופי, מה את עושה פה? באנו היום אחרי שנה, נפגשתי עם שתי חברות. סוף, מה שמך? שרה יוגב. שרה יוגב. את אמרתי כבר למה את הולכת להצביע בבחירות? אני עוד לא יודעת. לא אמרת לי.
למה את מסתירה? למה את מסתירה? למה אני מסתירה? כי אני עוד לא יודעת למי. לא, עכשיו למה? למה את מסתירה? ממש לא יודעת. לא, למה את מסתירה? אני לא מסתירה. אז תגידי למה את אומרת. אני ממש לא מסתירה, אני מתלבטת. מה, בואי תעשו, תגיד, מה ההתלבטות? ההתלבטות שלי זה או... גדעון סער. או? עכשיו. או לפיד. אז מה נעשה? אז מי ייקח? מה אתה חושב? אני לא יכול, אסור לי לייעץ, אסור לי לייעץ. לא לייעץ, אבל מה אתה חושב? אני לא חושב, אשתי, מאז שהתחתנתי הפסקתי לחשוב. למה? אתה יכול כן לחשוב גם בשביל אשתך וגם? אשתי לא מרשה לי לחשוב. אני מתה. היא חושבת, היא חושבת ואני מבצע. אז מה את אומרת? זה או לפיד או שר? או שר. תני לי החלטה כרגע בשביל השעון שלנו. בוא נגיד שר, אחרי שהצבעתי 3 פעמים לפיד. השר? כן. גדעון? כן, גדעון שר. למה? הנה, הן מפחדות. חברות שלך מאוד כועסות עליך. הן רוצות ביבי. אני יודע. תכף אני בא אליכם, תכף אני בא אליכם. הן רוצות ביבי, הן רוצות ביבי, אני רוצה לך. למה את לא רוצה ביבי? בגלל כל התיקים שלו. רק בגלל התיקים שלו, הוא באמת עשה, את האמת, באמת עשה המון. התיקים חובנים הוא להתברר עוד מעט. אני מאוד מפחדת בגלל התיקים שלו, אבל אחרת אני מאוד אוהבת אותו. חלק מהתיקים זה גוצ'י. כן, זה דווקא לא רע שזה גוצ'י, מה שלום אישה והילדים. ברוך השם, היא מאוד אוהבת אותך. אני חולה. תודה רבה. אתן נהדרות, בואי נראה מה החברות שלך אומרות. עצרי, עצרי רגע, שנייה, אני רוצה לדבר איתכם. מה שלומך? מה שמך? ענת. את אמרת מקודם, מה את מצביעה? ביבי. אז למה את מתביישת? מה, את מסתתרת? חס וחס. באתי אליה, היא אומרת לי, צעקה ביבי, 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 ובאתי, לא, לא יודעת, תצבח אותי. פתאום מתביישים. ביבי, מרק, חילבה ולחוך, מחל. אז למה את מתבאת? למה שבאתי לך אמרתי לא, תשאל אותי. לא, אז אני אומרת מחל. עכשיו פתאום קיבלת כוח עם החברה שלך. לא, כפרה עלייך. אז ביבי סופית? כן, מי שלא מצביע אצלי, אני מנשלת אותו מהירושה. גם את מנשלת לביבי? לא, ממש לא. את יותר ליברלית, את יותר ככה חופשייה. היא מאוד קשוחה, היא ברורה. לקלפי ואני בוחרת מה שאני רוצה. וזה כמובן כמו שאמרת? מה, מרק חילבה ולחוך? זה מחבל, זה מחל, מרק חילבה לבוך, חביב. ביבי, יא חביבי. ביבי, יא חביבי. ביבי סופית? למה ביבי? למה? כי רק הוא, מי מסוגל לעמוד מול העולם כמוהו? תגידי, וזהו. שלום, מי מביא חיסונים, מותק? הכל זה ביבי, מי? בנט או לפיד האילג? שמות, עזבי. גם לא זה. היא מדברת מתוך הלב. לא, זה לא משודר, זה רק לי לבית שלי ולעוד 200 אלף איש. מה, נראה לך? מה פתאום? מה שלומך? רחל, שאלה קטנה ותמשיכי ללכת. מה נראה לך שאני צריך להצביע בבחירות השנה? היום, הפעם, בעוד... מה צריך? לא הבנתי. את תצביעי. מה אני אצביע? זה באמת שאלה קשה. אין לך כיוון, משהו? כל האופציות, הכל פתוח? אני הייתי תקועה הרבה שנים עם ביבי. ואחד אחר לא קשה. ביבי? כן. תגידי, מה את אומרת? תגידי, מה? את אומרת, תגידי, ביבי! זה באמת בעיה קשה. אין מי שיחליף אותו. אין. אז בגלל זה הסיבה שאין תחליף. אין תחליף. בסדר, גמרנו, אני לא מתווכח. כל הכבוד לך, זה קבעת. גבירתי, סליחה. גבירתי, אני חיכיתי לך כל היום, ולא באת. למה? בואי שנייה. שאלה קטנה. או, חיכיתי לך. מה שלומך? מעולה, ושלומך? אני בסדר. מה שמך? יסמין. אני לא רוצה להפריע לך עם הכנת הסיגריה שלך, רק תגידי לי למי את הולכת להצביע. למה זה מצחיק? אני שמץ. מה, אין לך שמץ, אין לך כזה, אין לך כיוון. יסמין, משהו. יש לי כיוון, אתה יודע. בוא נדבר על זה, זה מה ששאלת, כיוון. אני התנתקתי לגמרי מפוליטיקה. גם אנחנו, כולנו, אבל בוא נלך לחפש איזה משהו. כאילו, בא לי להגיד מרב מיכאלי, אבל אני לא יודעת מספיק. עבודה. כן, אבל אני גם לא יודעת. למה לא? אני סתם אומרת. לא, אבל אמרת משהו דווקא שהוא הגיוני, יש כזאת מפלגה, פלגת עבודה דווקא, עולה בסקרים, השתפרה בתקופה האחרונה. אז על זה? אני לא רואה חדשות, אני לא רואה, אין לי מושג. פנימיות זה מרב יחד. כן, כי אישה. וזה, אישה. אישה מנהל את העולם. היא האישה היחידה כמעט שמובילה מפלגה, את יודעת? כשהשאר זה גברים.
זה הכלב שלך? כן, זאת בלה, הכלבה שלי. בלה, הכלבה, והיא גם... כולם מישהו... אז ברור שמרב מיכאלי. אז מה... ומה... תמיד הצבעת מרב מיכאלי לעבודה, או שזה סתם הכפעם? לא, נראה. רק כותבת מה הצבעת? גנץ. גנץ, אבל הוא כבר הצטמצם. זה לא... אני סתם הצבעתי כדי ש... כדי שלך וי. לא, כדי ש... לא יעלה שוב. הבנתי. עכשיו מרב מיכאלי. בסדר, לא, לא, 100%. מה עם חברה שלך? מה שלומך? אחותה. את תדעך שהיא, היא ממש דומה לך. מה שמך? אלה. אלה, מה נצביע? מרץ. היא מרב מיכאלי, בעבודה, ואת מרץ. אולי, מה את קופצת? מה זה, זה משהו רע? אמרתי לך, אמרתי שאת גנבת? מה אמרתי? חס ושלום, חס ושלום. אז למה מרץ? האמת שאני ממש צעירה, אני בת 21, והם יותר מדברים על כל הקטע הזה של, כאילו, של הדור הצעיר ודברים כאלה, וזכויות לטאבים, המון דברים שתל אביבים, המון טובים מסכימים איתם. וזהו, אבל אני עדיין צריכה גם לקרוא את המצע שוב. אבל אתם בכיוון הספציפי הזה של ה... של ה... זה, של ה... ואת סגורה עם זה, מה אתם עושים בתל אביב? לא, סגורה כבר, אני סגורה, הבאתי את זה. מה קורה בתל אביב? מה אתם עושות היום? אנחנו גרות פה. איפה אתם? פה בקרמל? אני גרה בקרם, ואלה גרה בבעלי המלאכה. מה המקצוע? מה הפרנסה? ממה הם מתפרנסים? אני שחקנית. שחקנית, אני מכיר אותה. איזה הצגות? באמת, איזה הצגות? פרינג', לא משהו שאתה... פרינג', לא, בשם אצל ההוא, ניתקדי ניק ניטאי, זיכרון לברכה, בסמטה ביפו. גם שם, לא בסמטה ביפו, בתחנה המרכזית. אז אבל שם, לא, זה היה פעם ביפו, לא? זה לא היה ביפו? יפו זה משהו אחר, זה הסמטה. את עם ניקו ניטאי וזה, ומה, את שחקנית? מוזיקאית. מה מנגנת? על הכל, שרה. טוב, לא הבנתי. כן, את שרה? הנה איזה שלושה משפטים של איזה שיר, שנוכל להוכיח שאת זמרת, שנראה שלא שיקרת. Got me looking so crazy right now, you love. זהו, זהו, זהו. יפה. בוא נה, הרווחנו פה. איזה אודישן היה לך? משהו. אסור, סוד. אנחנו מאוד אוהבים אתכם, ודיברתם מאוד יפה, תודה רבה לכם. מעומק הלב. שלום. פרסומות, חייבים פרסומות, צריך לאכול. פרסומות, נמשיך לשאול שאלות, בסוף גם יהיו תשובות עם סקרים, עם אחוזים. אנחנו ניקח את כל מה שאמרו פה כולם, אנחנו נחשב לכם במחשבון, תקבלו ממש תמונת מצב של משאל עם אמיתי. פרסומות, מיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו ערוץ 20 משאל העם, אנחנו ממשיכים עם משאל העם לגבי הבחירות, כדי בסוף לדעת מה קורה, אנחנו נותן לכם תמונת מצב מדויקת. שלום עומר. אהלן, מה נשמע? מה קורה עומר? מה יהיה? אני לא יודע מה הולכים להצביע, מה אתה מצביע? אני מצביע ליאיר לפיד. ליש עתיד? ליש עתיד. איך הגעת למסקנה הזאת? שמע, צריך שינוי, וזה הבן אדם שאני מאמין שיביא את השינוי. אבא שלך יודע את כל זה שאתה מצביע את זה? אבא שלי יודע, לא מרוצה מכך, אבל אין מה לעשות, אתה יודע. הוא כועס עליך, הוא לא מכריח אותך? קצת כועס, כן. גם אני כועס עליו, אבל... אז אתה מצביע יש עתיד? אני מצביע יש עתיד. סגור? סגור. זה האיש, זה התחליף הכי טוב למה שיש? בעיניי כן. בעיניי כן. כי מה, למה הוא... מה, למה, מה, מה, מה קנה אותך אצלו? קודם כל יש לו רשימה מעולה. דבר שני, יש לו אג'נדות שמאוד תואמות את שלי. הוא בעד להחליף את ביבי. הוא בעד לשנות את הסדר שהולך פה בממשלה, שהימין חזק, והדת משנה הרבה בחוקי המשחק, ואני לגמרי איתו. אבא שלך לא מרביץ לך בבוקר בלילה? מכות על מה שאתה עושה לעשות? קצת, צליפות בקטנה. יפה, יש עתיד, יאיר לפיד, עומר, סגרנו, לא מבקחים. שלום לך, אדוני, מה שלומך? רגע שנייה, לא רק שם, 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 מה שמך? דוד, דוד. תגיד, דוד, מה, אני אוכל אותך? מה תצביע במחירות, דוד? אני עדיין לא החלטתי. אז בוא נחשוב ביחד. מה? מה הכיוון? מה? מה הכיוון? לא החלטתי. מה, אבל איזה כיוון? יש לך 100,000 מפלגות, מה, אתה תן לי כיוון? אני עדיין לא החלטתי. תן לי שלוש מפלגות, ארבע אופציות, ארבע, רק ארבע. רק ארבע? זה... אני יוצא לכיוון של שר. שר, תגיד שר, הלכת איתי ככה, למה שר? מה? למה שר? שר נראה לי אדם מתאים להחליף את ראש הממשלה, את ביבי, אף על פי שביבי עשה דברים טובים כמה מדינה, אבל לדעתי שתי קדנציות מספיק לכל ראש ממשלה. שר זה הסיפור. זה הכיוון, כן. אז אתה גדעון. מה? אני גדעון. דוד. דוד גדעון סער, איך שאתה רואה, ראיתי אותו הולך, אמרתי, זה גדעון סער, ראיתי אותו במה שהוא משדר, זה גדעון סער. אתה הולך, אתה הולך כמו גדעון סער, אתה כולך גדעון סער. אני כולי גדעון סער, לא. אתה בסדר, אתה... אני חושב ששתי קדנציות מספיק להיות לראש ממשלה, וצריך להחליף, לדעתי הוא בן אדם מתאים. בסדר, אז אתה גדעון סער, מה אתה צריך להתנצל? אתה יכול להגיד גדעון סער? אני לא מתנצל. בסדר גמור.
דוד, יפה מאוד, איש יקר. כל הכבוד. תעצור בבקשה, אדוני, מה שלומך? בסדר. שלומך בישראל? חיים. חיים, מה תצביע בבחירות? כרגיל, מה שאתה מצביע תמיד. לא מצביע תמיד, מאיפה אני יודע מה כאילו? כאילו אני מכיר אותו, אני חי אותו בחיים, אני חבר שלו כבר 40 שנה. אני מאבא שלי ומדורי דורות, תמיד ליכוד ונשאר ליכוד. תסביר אבל למה? למה? קודם כל, זה משהו שמאחד את כל העם. זאת אומרת, הם בעד היהדות, בעד המסורת היהודית, בעד כל שכבות האוכלוסייה. הם נגד אפליות. זהו, לא פונים לאיזה מגזר מסוים. הולכים על המלא. על המלא מלא. מה שלומך? בסדר גמור. מה שמך? מגי. מגי, מה תצביעי? כנראה ביבי. למה ביבי? לא. בגלל בעלך? לא, לא, ממש לא. כי אני מסתכלת על התמונה הרחבה והגדולה, ואני מבינה שהכל טוב. זאת אומרת, אני חיה טוב. אני לא נופלת לשמפניה ולסיגרים הקטנים, וזה לא מה שמעניין אותי. אם אני אתחיל לבדוק אחד-אחד, אני מבינה שכל אחד חטא פעם בחיים. חוץ מבעלך. איפה בשנות ה-90 היינו הולכים ככה בביטחון כזה, תסתכל פה את הרחובות. פה כולם היו פה עם הבטחה, ואני זוכר שהייתי בא לפה, זה היה פשוט עזוי להגיע לפה. בן אדם היה מפחד לזוז מהבית. אני באמת חושבת שהוא בן אדם חכם. יש לו דברים שהוא צריך להשתפר. לא מאמינה שהוא נקי. אבל זה לא ביבי. צריכה להסתכל, כן? יש לנו פעמיים ביבי, על הכיפק, רשמנו. שמעת? יש פה פעמיים ביבי, מר מפיק. לא הולכים על היד, הולכים על מלא. כן, יפה. יפה מאוד. כל הכבוד. אני מכיר אותך עוד... לא, לא, זה לא קשור עכשיו לזה. אני מכיר אותך עוד מזיכרון, מתקופת זיכרון. הייתי בזיכרון, נכון, נכון. זה אמיתי לגמרי. כל הכבוד לכם. אדוני, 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 איי, איי, עצור, עצור. בנה, וולט, מה קורה לך? שלום יקירי, מה שלומך? רק שמך בבקשה. מה זה? שמך. שמי דיימון. דיימון זה כמו זה ש... יש עלה, יש פרח, טלטן, יש לב, יש יהלום. אתה דיימון. אני דיימון. זה אחלה שם. ומה, בן כמה אתה? אני 23. 23? כן. אני רב בן 17. תודה. מה תצביע בבחירות? אני עוד לא סגור על זה, כנראה... טוב, בוא נסגר ביחד. כנראה יאיר לפיד. תסביר ותנמק ותפרט. אני חושב שהאג'נדה שלו היא אג'נדה מעניינת נורא. סליחה, הסודה שלי. אז הוא האיש? לדעתי כן, בינתיים. אם יש שינויים, אתה יודע, בממשלה ודברים כאלה, אני... לא בא לך לדעות תורה או ש"ס או משהו כזה. אני קצת רחוק מזה, כן. אני קצת רחוק משם. סמוטריץ', לא? לא. יאיר לפיד. כנראה יאיר לפיד, יש עתיד, כן. סגור. זה האיש. כן. היא אחותך? לא? לא. סליחה, גברתי? לא, אסור, אסור, אסור. אסור. שלום, מה שלומך? למה לא? שלום, אהלן! זכרת אותי? מה שמך? מה קורה? אה, לא מדברת. איי, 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 איי. מה שלומך? מעולה, מה שלומך? מה שמך? ארטיום. ארטיום, מה תצביע בבחירות? אני לא מצביע. פתק לבן. פתק לבן. למה? כי אני לא מאמין ב... אני לא מאמין בזה שיש לנו באמת השפעה. אני חושב שכל הדברים קורים שם למעלה. וזהו. פתק לבן סופי? פתק לבן סופי. מאה אחוז. מה אתה מצביע? אשתי לא מרשה לי לספר. מה? אשתי לא... אמרה לי, אל תגיד, אל תגיד לאף אחד, גם אם שאלו אותך, אל תגיד. בסדר? גדלתי עליך. גדלתי עליך, סליחי גברתי, אני... שאלה קטנה. מה שלומכם? מה קורה? חן, מה שמך? קרן. בגיל? מה גילך? 25. מה תצביע בבחירות? בדיוק דיברנו על זה. או, באתי בזמן. אני ממש מתלבטת, אני לא יודעת עוד. בוא נתלבט יחדיו. לא בטוח שיש לי את הידע הנרחב, אני צריכה עוד לחקור. תגידי את האופציות, בואו, זרקי את הכיוון, כיוון, כיוון. יאיר לפיד, נראה לי, זה הכיוון. יאיר, יש עתיד. ספקות, לא בלב שלם. אף שהוא לגע. בעלך זה לב שלם? כל דבר זה לב שלם, זה הכל ספקות. מה, הספק זה עמלק. כן. אומרת שזה יאיר לפיד כרגע. מה אומרת, רגע, מה איתך? מה שומך? טוב, מה איתך? בסדר. מה אחים לך? נעמה. נעמה, מה נצביע? מתלבטת בין העבודה למרץ. אז בוא נחליט שלא פה, הוא צריך לדעת תשובה סופית. מתלבטת עדיין, נראה גם איך יהיה... בוא נחשוב, למה מרץ, למה עבודה? מרץ אולי כדי להשאיר אותה מעל אחוז החסימה, כי אני חושבת שהם חשובים לממשלה. נצביע למרץ. זה מה עם עבודה? כי אני מאוד אוהבת את מירב ואת האנשים. זו התחבטות קשה. בהחלט.
הכיוון, תהי לי אחוז אחד יותר שאני ארשום משהו. אולי עבודה. עבודה, קדימה, עבודה. מירב מיכאלי, מה שמך? היי, אופרי. אופרי, מה נצביע אופרי? אני כאן אצביע ליאיר. גם את יאיר, כמו חברתך. נכון. אבל למה יאיר? פשוט מבחינה חברתית אני הכי מתחברת אליו, ואני מרגישה כזה שבצד השמאל כבר אין אנשים שאני מתחברת אליהם, אז יאיר. זה הסיכוי. זה ברירת מחדל כזו. בסדר, בסדר גמור, אופרי, כל הכבוד. סליחה גברתי, עצרי, עצרי, עצרי. מה שמך? שלי. שלי, מה נצביע בבחירות? אני, האמת, אני אגיד לך, אני עדיין לא יודעת. צריך לתת לי איזה תשובה, משהו, איזה כיוון, לא... את תשלחי אותי ככה עם ידיים בידיים ריקות. מתלבטת, אני כנראה אצביע ללפיד. לפיד? כן. איך הגענו ללפיד? איך הגענו? כי... זה מה שקורה, שאני... שאין למי להאמין כל כך כבר, והוא היחיד שנותן תקווה. התקווה? אבל התקווה זה גדעון סער. האמת שזה ההתלבטות בין גדעון לבין לפיד, אבל כרגע הלב הולך יותר לכיוון לפיד. בואי נרשום לפיד, בבקשה. למה היא ברחה החברה שלך? לא יודעת. איך קוראים לה? איך קוראים לה? צליל. צליל! בואי לפה, צליל! צליל! מה שמך? צליל. מה, קוראים לך צליל? כן. את שמך צליל? כן. מה את אומרת? מה תצביע בבחירות? לא ביבי, זה בטוח. תגידי מה לא, תגידי מה כן. או גנץ, או נראה כבר מה יהיה. כחול לבן. כן. כחול לבן זה לא היה לנו היום בכלל. כן, לגמרי. כחול לבן, גני, טוב. למה גנץ אבל? קצת להוריד את ביבי, ואז נראה מה יהיה. אז גנץ מוריד את ביבי. כן. טוב, גמרנו. 100%. שלום לך, אדוני, מה שלומך? הוא הבן אדם שואל אותך מאוד. מה שלומך? מה קורה, עודד? מה שמך? ברוך השם, עידן. עידן, שאלה קטנה ואתה יכול להמשיך ללכת. מה הולכים להצביע בבחירות? בעזרת השם, רק משהו מהימין. אז מי? בעיקרון ביבי, אבל יכול להיות שגם סמוטריץ'. תלוי אם ביבי יצליח. סמוטריץ' מביא שם איזה משהו, אתה אומר, כן? הסמוטריץ' של ביבי? כן, בהחלט. תן לי את ההחלטה של השעשון, מה אתה אומר? יהיה קשה מאוד לדעת. אם אנחנו נראה שביבי יהיה בבעיה, אנחנו נצביע לביבי. בעיקרון סמוטריץ' אוהב הארץ, אנחנו אוהבים את הארץ גם. בוא נתן לסמוטריץ', מה יכול להיות? הוא רוצה בינתיים סמוטריץ', אולי זה ישנה. מה אומר חבר שלך? הוא לא מדבר? הוא הפוליטי. אתה הפוליטי? הוא הפוליטי, אמרתי לך, קלטתי אותו שהוא הפוליטי. יש לך קליטה טובה של אנשים. אבל יש לך איזה כיוון, משהו? לא. טוב, בסדר. 100%, תודה רבה, יקרי. תודה רבה. מה שמך? מה השאלה? מה שמך? נאנה. מאנה? מאנה, מאנה, מה תצביע בבחירות? ביבי. למה ביבי? אין אחר. אין אחר. טוב. קנאות, רוצים להוריד בשביל קנאות. אוי ואבוי, אם הוא יצא ויגנש מישהו אחר. מה שהוא עושה כל העולם, אף אחד לא יכול לעשות. אז ביבי סופית. סופית. טוב, תגידי, מה, אתה צריך לצעוק? מה, אין בעיה, מה קורה? מה, הכל טוב. אין בעיה. מה קרה? משה? כן. משה, מה תצביע? מה בבחירות? מה תצביע בבחירות? גנץ. למה גנץ? זה מה שיכול. כחול לבן. מה? כחול לבן. היא קצת הצטמצמה עכשיו, כחול לבן. מה זה? קצת הצטמצמה כחול לבן. הצטמצמה, אבל אני עדיין מאמין בדרך שלו. אוקיי, רשמתי לפניי בני גנץ. טוב, תודה רבה. כל הכבוד, תודה רבה שדיברת איתנו. כל הכבוד, באמת יפה. או, איך שאני חיכיתי לך כל היום. מה זה? היא לא חיכתה לי. היא לא חיכתה לי. מה שמך? ליד, מה שלומך עוד? ליד, אני אוהב אותך מאוד. מה תצביע בבחירות? רק ביבי. למה ביבי? קודם כל, מה שהוא עשה בשנים האחרונות, בשנה האחרונה אני חושב ששלוש ראשי ממשלה ביחד לא יעשו בעשור. ואין יותר מדי להתווכח על זה. ביבי. רק ביבי. מה אומר חבר שלך? תעצור רגע, מה שמך? אני יניב. יניר? יניב. יניב, מה שמך? מה תצביע? אני ביבי. הוא אמר לי מקודם, הוא מצביע גם וזה לא... לא, אני ביבי. ביבי? לא, אמר ביבי. עכשיו הוא אומר לך, אבל הוא אמר משהו אחר. סתם אומר, לא, אני ביבי, אחי. ביבי, מה? ביבי, הוא לא אמר גנץ. מה, בסדר, מה אתה מלחיץ לו? אדוני, תעצור שנייה, אתה הולך סתם מהר וזה מרגיז אותנו. מה שמך? מיקי. למה מיקי? מיכל. אוקיי, מה הבחירות? מה תצביע בבחירות? על הבחירות? מה תצביע בבחירות? כנראה בנט. אתה צריך להסביר לי למה. למה? כי הוא כנראה, לפי דעתי, המועמד הכי מתאים היום להנהיג את המדינה. ימינה. ימינה. הוא טוב. הוא מעולה. הוא כריזמטי. מאוד. יש לו מצע. צור, זה האיש. תגידי, מה שמך? רוני. רוני, אני לא יודע מה בעלך מצביע, אבל לא יודע מה את מצביע. גם אנחנו עדיין לא יודעים. תגידי, אבל כיוון, אני רוצה כיוון. שאני יודע באיזה... בקשת הפוליטית, כן, נו. אני מעריכה ש...
וואלה, לא יודעת, אולי יאיר לפיד? תגיד יאיר לפיד, מה? שעה אתם סובבים אותי, סליחה, אוי, סליחה, תגיד יאיר לפיד. אנחנו חושבים, אנחנו צריכים לבדוק את זה כמו שצריך. מה יש לבדוק? זה המדינה שלנו, צריך לבדוק מה הפוליטיקאים... אבל זה כנראה יש עתיד. נקווה שיש עתיד. שאלה שעברה, מה הצבעת? גנץ. אבל זה היה גם סוג של יש עתיד. כן, זה היה יותר אכזבה. שיאיר לפיד לא יאכזב אותך. אני מקווה מאוד. טוב, אתם אנשים נהדרים, אז אתה יאיר לפיד גם? אני לא, ליאיר לא. הוא לא רוצה בעלך. למה? הוא יכול לבחור משהו. אתם לא מסכמים ביחד את הדברים האלה ביחד, ולא? יש פרוליזם כזה. טוב, לא צריך. אני אוהב אתכם מאוד, תודה רבה שעניתם לנו, תודה רבה. אנחנו מחזירים את השידור לעשות עכשיו מחשבון שייכנס לפעולה ויחשב את כל התוצאות ששמעתם היום, כדי שיהיו אחוזים פה. נותן לכם בדיוק מה משלם אומר, מי ראשון, מי אחרון, כמה וכל אחד. מעברון קצר, מיד חוזרים לתוצאות המלאות, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, אנחנו עם התוצאות הסופיות והמשוקללות כאן, במשאל עם האמיתי בתל אביב. רבותיי, הנה התוצאות, הן מדברות בעד עצמם כאן בתל אביב. נתחיל עם הראשון, הגבוה ביותר זה כמו תמיד הליכוד, 30% לביבי נתניהו הליכוד, אחריו, לא רחוק, יש עתיד, לפיד, עם 23%. אחריו, לא תאמינו, גנץ. עם 8% כחול לבן. אחריו, גדעון סער, גם כן 8%. אחריהם, ש"ס, גם כן עם 8%. לאחריהם, תמצאו את מרב מיכאלי והעבודה עם 7%. ואחריה, סמוטריץ', הציונות הדתית עם 7%, גם כן. את הכל סוגרת מרץ עם 4%. וכמובן יש את האנשים שעדיין לא החליטו, מצביעים פתק לבן, והם מהווים כרגע 5% מכלל ההצבעה שלנו. אלה התוצאות להיום. תודה רבה שהייתם איתנו. מחר שאלות חדשות, עם התשובות החדשות, עם הצבעות חדשות. בסוף יהיה שקלול השקלולים. ונראה כאן בדיוק מה יקרה ביום הבחירות. בינתיים, שאו שלום, להתראות בערוץ 20, משאל עם. ביי ביי.